אבל הוא רואה דבר מזוהם, הוא רואה איזה בעיה בחיים שלו, ואז הוא אומר, בוא נבדוק למה רע לי. ואז קודם כל, כשהוא הולך לשורש, הוא מגלה שבשורש של המציאות אין טוב ורע. זאת אומרת, קודם כל הוא מגלה שבשורש אין בעיה. כי אפשרות אחת אומרת, שאם רע לך, יכול להיות שהמציאות רעה. זאת אפשרות א', אולי רע לי כי המציאות רעה, ואז כשאתה בודק את זה, אתה אומר, רגע, המציאות לא יכולה להיות רע או טובה, כי אין המציאות טוב או רע. אז קודם כל, אתה גם מבין שהבעיה היא לא במקור. המקור שמספק לך את הדלקים, אין לו בעיה. ואפילו הם ראו שכשמה שהם מספקים במחליות למקומות אחרים, אין בזה בעיה. הבעיה היא, ואז אתה מגלה שהבעיה היא רק בצינור הספציפי שהולך לנקודה ספציפית. זאת אומרת, אתה מגלה שזה שרע לך, זה לא בגלל שיש בעיה בשורש, זה בגלל שאצלך משהו יתקלקל בסוף, בכלי קיבול שלך. נכון? יש משפט שאומר, בפי עליון לא תצא הרעות והטוב. מה זאת אומרת? אלוהים מהצד שלו, אין טוב ורע. הוא מצידו עושה לך אור פשוט. כלומר, הוא עושה את מה שהוא עושה. עכשיו אתה לפי הכלי קיבול שלך, אם אתה צדיק, אז יוצא לך טוב, אם אתה רשע, יוצא לך רע. אבל זה כאילו הכל לפי הכלי קיבול של הבן אדם. אני אגיד, אני קובע עכשיו, מבין את מה שאתה אומר, ובאיזשהו מקום אני לא מבין. הבנתי כאילו את מה שאתה אומר, שכאילו בסופו של דבר, הכל אחד טוב ויפה, אין טוב ויפה. הכל אחד, בסדר? ובגלל שאני, כאילו המערכת שלי, זה בשורה טובה ובשורה רעה. כאילו, המערכת שלי לא יכולה לקבל, יש כאילו ניגודים, ואז אני מתחיל להריץ בתוך המערכת, במקום למצוא את הנקודה, לפתוח את זה, כאילו לשחרר את זה, לאחד את זה. אני כל מה שניסיתי להגיד, שפה הם הביאו שכל מעניין. Mm-hmm. השכל אומר שהרבה פעמים שאתה חושב שיש בעיה, זה לא תמיד בעיה מערכתית. Mm-hmm. הרבה פעמים זה בעיה נקודתית. הבעיה שהם גילו שהבעיה היא רק נקודתית, אז יש בשורה טובה, שעכשיו אתה יכול להביא אלטרנטיבות, אתה יכול להחליף שם את הדלקים, אתה יכול לעשות הרבה mm-hmm. דברים. זאת אומרת, מה שבעצם אתה לומד מכך, זה שאם הייתה בעיה במציאות שהמציאות הייתה רעה, אז באמת לא עליך מה לעשות עם זה. אבל למזלך, כשאתה מתבונן פנימה, אתה מגלה שבמציאות אין טוב או רע. וזה הבשורה הטובה. הבשורה הטובה היא שזה לוקח את האחריות מהמציאות, מסיר אחריות מהמציאות, אומר הבעיה אצלך. פז אומרים, הבעיה היא לא אצלנו, הספק הראשי, באלוהים. הבעיה אצלך כצרכן, אתה נתפל, שם אצלך התקלקל משהו בצינור, בדרך. עכשיו, זה בשורה טובה לצרכן. זה בשורה טובה לשם הצרכנים. כי עכשיו אנחנו יודעים מי האחראי, אבל אנחנו יודעים שהבעיה היא לא שורשית. זאת אומרת שכל בן אדם הבן אדם שמתבונן לתוכו, שהוא מגלה שבשורש אין בעיה, אז זה בשורה טובה. אבל אם הוא מגלה שבשורש אין בעיה, אז הוא לא רואה את הבעיה. לא, השאלה היא נכון, נכון. השאלה היא איפה השכל שלך נמצא. בלימות. השאלה, נכון, אתה מבין שבשורש אין בעיה, אבל אתה לא חושב על השורש, אתה חושב על הנפרדות. לא, אני מרגיש רק כי לי שבשורש, אז אין ממש בעיה, כי כבר הגעת למקום הזה שהכל שלם בזה, אז אין בעיה. הבעיה היא שזה כשאתה, אולי, אם אתה מדמיין אולי את השורש, הסבבה, אולי אם אתה מדמיין אותו. אבל אם כבר הגעת אליו, השאלה איפה אתה נמצא, ואם הגעת אליו, השאלה איפה אתה נמצא, אם אתה מסתכל מתוכו או מבחוץ. תראו, זה מאוד יפה הסיפור, כי בעצם יש בדיוק את נתב"ג. זה כאילו מרמז לבן אדם, שהוא כאילו הרבה פעמים מהמחשבות שלו, שהוא מגלה שיש איזה בעיה, זה משבית לו את כל החיים. עכשיו, מה קרה פה? האנשים תכננו טיסות, תכננו זה, וסטופ. כאילו, זה משבית לך את כל התכנונים. כן. אתה מתכנן, יש לך תוכניות וסיפורים, אז פתאום אתה מגלה שיש לך איזה בג במערכת של עצמך בראש, וזה עושה לך את כל התוכניות. כאילו, לא משנה מה תכננת, זה מפסיק. אז אתה אומר, רגע, מאיפה הבעיה הגיע? למה זה מפסיק? למה אני מרגיש תקוע בחיים? אז אתה בודק, רגע, מה הבעיה? אתה אומר, רגע, אבל במציאות אין רע, אז למה רע לי? אז אתה אומר, יש בעיה בצינור. בכלי יש בעיה בצינור. ואז אתה אומר, עכשיו צריך למצוא דלק חלופי עד שנטפל. מה זאת אומרת? אתה מבין שעכשיו אתה חייב, קודם כל, אתה לא יכול להמשיך להשתמש בצינור הקיים. רבי נחמן אומר שבן אדם נאנח. הרבה פעמים הוא כאילו, מה זה הנחה? אתה מפסיק לנשום, אז אתה חוזר לנשום עוד פעם. בינך אומר שאתה נאנח, אז אתה כאילו מנתק את עצמך מהחבל הרע, ואתה מחבר את עצמך לחבל הטוב. או הפוך, תלוי על מה אתה נאנח. אבל הרעיון הוא שהם כאילו אומרים, טוב, מעכשיו המטוסים לא ייקחו מהצינור הרגיל המזוהם, אנחנו ניקח מהאלטרנטיבה. זאת אומרת שהבן אדם עצמו מבין
שהוא אומר, טוב, אז אני לא יכול להשתמש בחשיבה הקיימת שלי, כי אני מבין שזה צינור מזוהם, אני עכשיו צריך לנסות למצוא מכליות אלטרנטיבות. מה זאת אומרת? אתה כאילו בודק איפה במקומות אחרים טוב לי, ואת השכל של המקומות האחרים שטוב לך, אותו אתה מנסה להשתמש למקומות שרע לך. אבל אתה מבין שלטווח ארוך, אתה חייב לסדר את הצינור. אתה חייב לסדר את הצינור, מהרבה מבחינת עלויות. זה כמו נגיד סוג של אמונה מול שכל. להשתמש במכליות זה סוג של אמונה, זה פתרון זמני. רע לך, טוב, תאמין שזה יהיה בסדר. אתה לא יכול לאורך זמן להשתמש באמונה. כמה אתה יכול להאמין? אתה חייב שמתוכך להבין. אתה אומר, לא, אני חייב שהצינור עצמו, שמחובר מהשורש אליי, שבשכל אני אבין שזה טוב. אתה לא יכול להגיד, בוא נברח לאין שכל. אתם, המכליות זה כמו האין שכל. אה, באין שכל אין בעיה, טוב, בוא נעבור לאין שכל. אתה אומר, לא, אבל מכליות זה לא פתרון קבוע, אתה לא יכול כל הזמן להיות על אין שכל. נגיד, רע לך, אתה עושה מדיטציה, שכח מזה. אבל אתה אומר, אבל לא כל היום יכול לעשות מדיטציה, אני גם חי את החיים הרגילים. אז אתה חייב לסדר את הצינור. מה זאת אומרת לסדר את הצינור? שבחיים הרגילים שלך, שביום יום, גם שם לא יהיה זיהום. ולמזלך הגדול, בשורש אין בעיה. הבנו את הנושא הספציפי. את הרעיון הבנתי. כן, עכשיו, לא, עכשיו אתה שואל שאלה, אבל איך עושים את זה? כן, איך אני לוקח כאילו אנרגיה אחרת, או כוח אחר, או חשיבה אחרת, וכאילו יוצא מעצמי בינתיים על הבטריה הזמנית, כדי לחזור ל... אני אענה לך. תסתכל, מה היה השכל פה? הם בדקו בתחנות דלק, נגיד, וראו שזה בסדר. אז שהדלק שם בסדר, אמרו, אם הדלק בתחנות דלק בסדר, אז בוא ניקח אותו ונשתמש למטוסים. זאת אומרת, ששלב ראשון הם היו צריכים לבדוק איפה יש דלק תקין. מה שאומר, שאם אתה מרגיש שיש לך עבוד בחיים, דבר ראשון צריך לבדוק איפה יש לי חשיבה שכן עובדת. אם אתה, נגיד, לדוגמה, רוצה לברוח, אפשר לתת כאילו דוגמה ספציפית לדבר? זה מה שאני אומר עכשיו. לא, השאלה אם אני יכול לדוגמה. לא, שנייה. לא, אבל בוא, אני רוצה לדבר בצורה מופשדת, שנייה, תסתכל. נגיד לדוגמה שיש לך בעיה באיזה מקום, ואתה מרגיש שיש שם חשיבה מזוהמת, שדלקים לא טובים שעושים זיהום אוויר, לא יודע מה בדיוק, אבל שזה גם הורס את המנוע. יכול להיות שהדלק המקולקל גם הורס את המנוע, אתה קולט שאם אתה ממשיך בחשיבה הזאת גם... אתה יכול להביא אותך גם ליישום. אותך, זה הורס גם את המנוע של עצמך. אז דבר ראשון, אתה חייב לבדוק איפה יש מאגר נקי. כאילו, דבר ראשון, אתה חייב לחפש מה הדבר שגורם לי להרגיש טוב.